פשעי השנאה מצד הערבים בירושלים נמשכים. שוב חולל בית העלמין בהר הזיתים, לאחר שבלילה שבין שישי לשבת השליחו ערבים בקבוקי תבערה לעבר חלקת גור וגרמו לנזק. במקביל, השחיתו ערבים מצבות נוספות, בהמשך לפשעי השנאה הקבועים המבוצעים במקום. למרות דברי השר לביטחון פנים, הרי שארונוביץ' ושוטריו לא מצליחים להגן על בית העלמין היהודי, והטרור בירושלים רק גובר.